לכי על זה, שי. אוקיי, משימה מספר 1, חופש גדול 2009, לאכול גלידה בלי ידיים. הנה ידיים. כן, רק שהיא עובדת עליכם. לא, הנה תראו. גם אסור להתנקות עד סוף המשימה. יש פה שעה, תדאגי. יש כאן 59 דקות ו-34 שניות נשאר לך. שעושה את זה? אני מתקרב אלייך. טוב, עכשיו מגיע החלק הקשה. בטעם וויסקי, לא סתם. פאפה אלדו. אבן גבירול. אתה באמת מעלה את זה? בטח. את רוצה שנספר להם מה עשינו בינתיים, מה עשינו בשביל להגיע לכאן? ספר. שברתי לשי את הפלאפון והיינו צריכים ללכת לתקן אותו, אז רצנו את כל אבן גבירול ושי יחפה ולא הספקנו. מה עם אופניים? וירדנו באופניים עד לתחנת האוטובוס ונפלנו. ירדנו באופניים. נסענו, פידלנו. נו שד, איך הולך? טעים. טעים? משימה שכל אחד חייב לנסות. את בכלל לא מתלכלכת. את סתם עושה את עצמך, את לא אוכלת. לא אוכלת, אתה לא רואה. תקל. טוב די. מוסיפים אלמנט של זמן. כמה זמן יש לי? 58 דקות. נשארו עוד? כן. 2 דקות אנחנו כבר. יש לי 4 דקות לגמור את הכל. יאללה, לכי על זה. פחות, 2. זרי לא לאכול את המפית. אני לא בטוחה שהלשון שלי מספיק ארוכה. לפי איך שאני יודע היא מספיק ארוכה. מאסטר. בסוף זה לא מקליט. יואו! זרי לא לאכול את המפית. כל הכבוד שי. יאללה, את יכולה. כמה זמן נשאר? יש לך עוד דקה. ניתן לך 1.5 דקות, כי את ילדה טובה. דקה. תראה. עוד טיפה. כל האנשים מסתכלים עליי. לא. טעים, זה טעים. את צריכה לחזור הביתה היום, הוויסקי הזה יכול להפיל אותך.